ממש יומיים אחרי שהסתיים מסע 21, פגשתי אותו, את בעלי. אני לא אשכח את זה, ממש סיימתי את המסע, אמרתי, מה עכשיו? עברו יומיים, יצאתי לדייט שלא התכוונתי ללכת אליו, והנה, היום הוא כבר שלי. אבל אולי כדאי שאני אתחיל מההתחלה. שמי מיכל מילגרומור, ואני בעצמי מנטורית להתרחבות התודעה. ומה שקרה לי לפני כמה שנים, שעברתי משבר מאוד משמעותי בחיי. התגרשתי מאב בנותיי, שמאוד מאוד אהבתי, לקחתי על עצמי חובות מטורפים, ונפרדתי מקבוצה שהייתה מאוד משמעותית, עם מורה שהייתה חלק בלתי משמעותי מהחיים שלי. בקיצור, התגרשתי מכל חזית אפשרית. וחוויתי כאפה. ואני? אני שאני מרגישה צורך להתפתח, אני מחפשת את הדבר הבא. אז חיפשתי, והייתה לי תמונה מאוד ברורה, הייתי צריכה תהליך שהוא ספציפית עם עצמי, לא רציתי להיות חשופה. חיפשתי משהו שיעזור לי לפתוח ולהרחיב את המקום שתקוע אצלי, ממש להתפתח לשלב הבא, וידעתי, בגלל שאני באה מהתחום, ידעתי ש-21 יום זה בדיוק הדרך שבה התת מודע שלנו משתנה והתודעה שלנו מתרחבת. אז חיפשתי ומצאתי, וכך הגעתי למסעות. המסעות הראשונות שעברתי, הראשונים שעברתי, היו בעצם מסע 21 לשפע ומסע 21 לאהבה. וזה היה מדהים לראות. זה היה פשוט כניסה עמוקה, זיהוי משמעותי על הצלילים המדהימים, שכל מה שיושב שם ודורש טיפול 10,000. זה הייתה קפיצה משמעותית, ואי, תראו את התוצאה, ממש יומיים אחר כך הכרתי את בעלי המופלא, או שמה אני יכולה לבוא עכשיו וייט ואורי בטענות על כל אותם דברים שהוא מעצבן אותי ולא יכולים לקרות. אז מסע 21, אני ממליצה. כל מי ששואל אותי האם לעשות, לא לעשות, אני אומרת, בטח לעשות, רוצו לעשות. אם אתם רוצים קפיצה משמעותית בחוויה שלכם, אם אתם רוצים להתפתח למקום הבא שלכם, אם אתם רוצים ליצור פתיחה משמעותית של כל מה שחוסם אתכם ולהוביל את עצמכם לעבר השלב הבא, אני בלב שלם ממליצה. תראו את התוצאה.